We only have half of the colloquial view and with a poor sound quality, so apologies for this. Practice safely and keep on training. מה ההקשרים שבהם הקאטה הזאת פועלת? כי לא כל דבר פועל בכל הקשר. היא סינקופה. כל התקפה היא הפרעת קצב. עכשיו, יש המון סוגים של הפרעות קצב. הפרעת קצב שעכשיו אנחנו נעבוד עליה היא הפרעת קצב של הכפלת קצב. היא הכי קלה. זה הקצב. וזה הסינקופה. 1, 2, 3, משמרות עבודה עם שריון. ברגע שיש עבודה עם שריון, אז אני כבר לא יכול לעבוד ככה, בקטנה, בגלל שזה קשה ומכביד לי את כל הגוף. ובנוסף לזה, בוא שנייה רם בבקשה. בנוסף לזה, אני בעצמי כבד. אוקיי, כמה כבד? שריון מלחמה זה בערך 20-30 קילו, וכנראה שיותר מזה. בסדר? ועכשיו הכל נראה אחרת, כי אני לא יכול לעשות כאלה טיק-טיקים קטנים, כי אני חייל עמוס ציוד. ואז שהוא תקף, זה 1, 2, 3, זה הקצב הכי מהיר שאפשר, ושנינו עמוסי ציוד. הקצב הרגיל שלי. בואו נראה עכשיו את הסינקופה של הקאטה כולה. נעשה אותה עליה. סקי, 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 ואיתה. והמכה יורדת מכאן, עד הפתח הסיק הירפי בנו. סקי, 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 ואיתה.
שאני מתחבר ממנו. נקודות תוכתה, השניות. מפרקים, דיבורים בין חלקים של הרגליים, הגוף, הגב, וכו'. רבות התוכים פה, גם פה, מתוכים, נקודות תוכתה, השניות, ונקצרו את השניות נקודות תוכתה. ואיפה כשינדן? זה השיטה, קאטו, מאוד. תלויות על עבודה דימוי שוויון ועכשיו נחזור לקאטו שעשינו קודם ונעשה רק את החלק הראשון שלו ללמוד, הייתם אני נכנס ולא ללמוד כלילות שוב אני מזכיר, שנינו עם שוויון אתם יהיו מרגע את הסיטואציה צריכים להיות מילים בשביל להזיז אחד השני אולי החשובה ביותר בקאטו. תפיסה הזאת. ולכן, בצקי השלישי, אני נכנס על היד. ולמה אני עושה את זה בראשון, מישהו יש רעיון? אני רחוק. בקאטו הזו, ההתחלה שלה, תנויה המרחב. הסידור המרחב. שאני עכשיו כאן, אני עושה את הצקי אחד, אני יכול לתפוס את זה. הבן שלי חלש יותר, יכולת שלי להזיז אותו חלשה יותר. בטח ובטח, מתברר המשקל בילד. אם אני רוצה להזיז אותו, אני צריך להיות יותר קרוב. אנחנו נעשה עכשיו רק את התרגול של שלוש פעמים עצקי, שבסוף אני נכנס על היד, תופס אותה ומוריד אותו, מזיז אותו. קאטה במצב נייח, אז נקודת ההתחלה שלי טובה בקאטה, ואז יכול להיות שזה נראה שאני מצליח לעשות את זה. כדאי לתרגיל את הקאטו לא רק כשאני מתחיל לומדים בעמידות, אלא שיש איזושהי תנועה מקדימה, כמו שרמה זה במצבים האלה. יש בעצם בדרך כלל ברנדורי כמה מקצבים פשוטים שבן הזוג עובד. אז אם אני עומד רק את העמידה הגבוהה והקצר יותר, אז אם אני עושה על האחד וחצי בי, זה יכול להיות שהוא נותן לי את הקרוס, ואז אני בולם ונכנס. Okay? הוא נתן התקפה אחת, ואני רק נכנס על החצי בי. Okay? יכול להיות שהוא נותן לי ג'אב קרוס, שזו ההתקפה הבסיסית שאותו עושים, ואז אני בולם ונכנס על ה-1-2, ויכול להיות שהוא תוקף קרוס ג'אב קרוס, ואז אני בולם ונכנס על השלישי. אני לא רוצה שהוא יכניס לי, לא הוא, לא לוקיק, ולכן אני חייב להיכנס ליד. אני כבר שובר את הקצב, אבל לא נשאר על אותו מצב. בסדר? ולכן, נכנס. אוקיי, אני מזכיר לכם, כאשר אתם נכנסים פה, לא מתרוממת בי. אני מספיק קרוב, אני יכול להיכנס בצורה הזו. גם אני מספיק בכניסה, השוכחת שעבר קודם, הוא מגן. אבל גם לא, התנועה הזו היא תנועה טקטיבית מאוד, בסדר? לא צריך קודם הרבה יותר מהחלק של לזרוק. איתנו על המרחק, נראה את זה, והדבר השני, לעשות אותו נקודה. בסדר? זה הסיטואציה. בקאטה הזו מתחילים
אבל לשבור את התנועות הציד. מה אני עושה? אני נקרא גומון ג'ודורי. אני בולם בתקופה של גומון ג'ודורי. אני עושה אותו למעלה. אוקיי? עכשיו זה מביא אותי בעצם כבר למצב הכנה. מצב הכנה של נקודה. אם אני כאן, אני יכול לתפוס אותו בצורה הזו. אם תפסתי אותו כאן קצת יותר, אני יכול לתפוס אותו כאן. הרעיון של לתפוס את הנקודה, כי הוא בונה על זה, הוא לא מחשיב את היד. הוא מחזיר. מחזיר אותה. תקתק את המשרדים.